נולדתי בעיר לודז' שבפולין בשנת 1924. אבא שלי, צבי הרש, היה בעל מפעל קטן לטקסטיל. אמא, טובה יונה, הייתה עקרת בית, ואחות שלי צעירה ממני בארבע שנים, זופיה. סבא רבא שלי היה כנראה בן אדם מאוד עשיר. הגיע פה, אני חושב, ב-1850 ומשהו. והוא בנה את שני הבתים האלה, ובבתים האלה גרה כל המשפחה. זה הבית של הסבא, נו. מה אני אגיד לך? זה מה שנשאר. אני נולדתי פה, גדלתי פה. פה היה בית כנסת שעשו לי את הבר מצווה. ופה, אלה חלונות של הדירה שלנו, פה, ופה היינו עושים סוכה. היו לי חיים של ילד נורמלי, רגיל, הלכתי לגן ילדים, מצב כלכלי היה שפיר, לא חסר היה לנו כלום. וכשבגרתי התחלתי ללכת לבית ספר עממי יהודי, בגיל 10 בערך נכנסתי לתנועת נוער ציונית חלוצית גורדוניה. בקיץ היינו יוצאים עם התנועה למחנה. מחוץ לזה היינו שוכרים בית בכפר על יד לודז', ושם היינו מבלים את כל הקיץ. שם זה היה בתוך היער עם אגם קטן. אבא היה בא ביום שישי, שבת ראשון, וחוזר לעבודה. באזור הזה היו חנויות יהודיות, היו חצרות, ושם היו חנויות ומשרדים, עורכי דין, רופאים, פרוצות וגנבים, כל מה שאתה, סבלים אפשר היה לראות עם החבלים על הכתף, עגלות עם סוסים שמובילות סחורות. היו יהודים מכל הסוגים אפשריים, אורתודוקסים וחופשים וחסידים עם שטריימל ובלי שטריימל, וביום שבת שלא עבדו יכולת להיות עשרות אלפים הולכים לבתי כנסת עם טלית, כמו שהיית רואה את זה בבני ברק. Thank you.
לודג' ריקה מיהודים. זה לא לודג' שלי, לודג' שלי מתה, איננה, לא קיימת. עם פרוץ המלחמה, אבא גויס. אבא היה סמל בצבא פולני, ומיד גויס. אני, כפי נראה, הייתי סקרן גדול, רצתי לראות לרחוב הראשי, רחוב פיוטרקובסקה, איך נכנס הצבא הגרמני. פתאום מופיע צבא מאורגן עם אופנועים וסירות, עם מכונות עירייה על זה, וכולם כבר במדים של הנוער, כבר במדים של נוער ההיטלראי, ואז עם דגלים וקיבלו אותם בפרחים ובממתקים. ואני לא כל כך תפסתי מה הולך, ראיתי איזשהו דבר, שקשה לתאר אותו, שלא חשבתי עליו שישנה עוצמה כזאת. ופה התחילו בעיות. אחרי מספר ימים, אבא לא היה בבית, הוא היה מגויס. בא לבית חרושת אדם, אמר גברתי, אמא החליפה את אבא, אמר לה גברתי, מהיום קחי את התיק שלך, שלום. תלכי הביתה. כל זה עכשיו שלי. ופה התחילה בעיה חמורה מאוד. וזו בעיית כסף. כסף לחיים, כי צריכים להתקיים. היו הרבה מאוד יהודים אורתודוקסים, ומי שסבל הכי הרבה זה אלה שגרמנים הכירו מרחוק שהם יהודים. אותנו לא הכירו, אבל מי שעזר להכיר אותנו זה היו הפולנים. בינתיים היינו צריכים להתחיל ללכת עם סרט צהוב. ואחרי תקופה לא רבה, עם טלאי יהודה מלפנים ואחרנית, ואז אפשר כבר היה להכיר אותנו מרחוק. בינתיים הודיעו שאנחנו צריכים לעבור לגטו. ואיפה? הגטו היה צריך להיות בבלוטה. ובלוטי זה אזור, היה באזור הבזוי ביותר, המוזנח ביותר, בעיר. וסבתא שלי, סבתא נויהאוס, נזכרה שיש לה קרובים בבלוטי. לקחנו קרקירה ונסענו לשם. התברר למזלנו שהיו להם שני בתים קטנים, ברחוב שרוקה בגטו. ואנחנו קיבלנו חדר מעל בעליית גג, ושם גרנו במשך כל הגטו. בינתיים שמענו שישנו יהודי ששמו רומקובסקי, והתחיל ארגון של הגטו. אם אנחנו מדברים על שלטון, רומקובסקי היה שליט עליון. הוא בנה מדינה.
עם רבנות ועם עורכי דין ועם בתי חולים ועם בתי משפט. גטו היה מאוד מסודר. גטו זו הייתה מדינה שהתנהלה בדיקטטורה, אבל בסופו של דבר, במידה מסוימת, עם איזו הדגשה סוציאלית. בגטו היו מייצרים כל דבר שבן אדם רק יכול לתאר לעצמו. אני למדתי ועבדתי על מחרטה. בעיית רעב הייתה קיימת תמיד. ולמזלנו, אנחנו היינו משפחה. זאת אומרת, אמא עבדה, אבא עבד, אני עבדתי, אחותי עבדה. את חתיכת לחם, אמא שמרה. את המרק קיבלתי בעבודה. קיבלתי גם תשלום. אנחנו גם חיינו חיי חברה. היינו נפגשים, אם היה למישהו יום הולדת, אז כל אחד היה מביא חתיכת לחם. זו הייתה יכולה להיות המתנה היפה ביותר. אנחנו חיינו בתנאים קשים מאוד, אבל חיינו. הבעיה הייתה שאנחנו לא ידענו כלום. אנחנו לא ידענו שום דבר. היה איזה לפעמים עיתון, היו אנשים שהיה להם רדיו ותלו אותם. האמחו כאלה כמוני לא ידעו. בחיים שלך לא תוכל להבין מה זה רעב. אתה לא יעדות בחיים שלך לא תבין מה זה שאתה קם בבוקר וחולם על פרוסת לחם והולך לישון וחושב על פרוסת לחם. לנו נתנו אוכל במידה כזאת שנוכל לחיות בקושי ולעשות את העבודה שהם רצו. מי שלא עבד לא חי. מגטו הוציאו את הסכינים, את הילדים, את החולים, את החלשים, מכיוון שהם לא היו פרודוקטיביים בשביל שלטון הגרמני. פתאום הודיעו שיש שפרה. שפרה זה הסגר. פינו את בתי חולים, פינו את בתי אבות, את בתי ילדים. סתם נכנסו לבתים והוציאו את האנשים החוצה. אני ראיתי, אני לא יכולתי לצאת כי הייתי סגור בבית. דרך החלון ראיתי עוברת מכונה, יושבים באנשים אוברולים כאלה חומים. אז אבא סחב אותי אחורנית, שאני לא אסתכל, שלא יראו אותי. מספרים שהם היו נכנסים לבתים, ואם רואים ילד, היו פשוט הורגים אותו. זו הייתה תקופה נוראית. רומקובסקי נאם והודיע לציבור שהיה מרוכז פה, שהוא קיבל פקודה מגרמנים למסור 10,000 ילדים עד גיל 9, כי ילדים האלה לא ניתנים לעבודה. הוא אומר, אחרי השתדלות ובכי, הוא השתדל והסתכמו על 5,000 ילדים. כל העסק הזה היה ככה, היו משלוחים, היו שולחים אנשים, אז היו עושים רשימות.
אז היו מחפשים פרוטקציה, לצאת לרשימה, להיכנס לרשימה. היו אנשים שהם יותר השפעות, בעניינים, היו פעילי מפלגות שבחשו בכל העניין הזה. תראו, זה לא כל כך הכל היה אידיאלי שאחד נשק את השני בבוקר ובחה איתו בלילה. פה אנשים חיו לעבור את היום, לקבל את הפרוסת לחם שלו, קצת ירקות וזה למרק, ואם הוא עוד השיג קצת קליפות תפוחי אדמה והשגתי, אז זה היה דבר גדול, אם הייתה עושה מזה לביבות יוצאות מן הכלל. אסון היה לאנשים שלא היה להם משפחות, שהיו צריכים לחיות מעזרה סוציאלית. בינתיים גם הגיעו אנשים מחוץ לגרמניה, באו אנשים מהעיירות, באו אנשים מגרמניה שבאו מלובשים כמו בני אדם, עם בגדים שאנחנו לא חלמנו עליהם בכלל. פתאום נגמרו והמשלוחים הלכו כל הזמן, כל הזמן היו מוצאים אנשים מהגטו. וכך היה עד אוגוסט 44. באוגוסט 44 הודיעו על פיזור הגטו. פתאום הרכבת נעמדה והדלתות של הקרון נפתחו ואנחנו נכנסנו פה לאיזשהו עולם, איזה פלנטה שאני חושב שהיא לגמרי אחרת, זה לא כדור הארץ. אנשים מסתובבים עם פסים, אססמנים, חיילים עם כלבים, כולם צועקים קדימה, קדימה, מהר, מהר, קדימה, קדימה. אמא הלכה לצד אחד עם אחותי, אני עם אבא הריצו אותנו לצד השני, וככה בריצה העבירו אותנו דרך איזה שער. משמה אני זוכר העבירו אותנו למקום, לצריף, הפשיטו אותנו. אחר כך במקום שני גילחו את כל השערות. משמה העבירו אותנו עוד פעם לאיזה מקום, ושמה היה טוש של מים, הרטיבו אותנו טוב טוב, ושוב פעם הביאו אותנו למקום נוסף, שם חילקו לנו בגדים. עברנו דרך שער, נכנסנו לבלוק, ובכניסה נתנו לנו פרוסת לחם עם משהו. בבלוקים שאני באתי היה תנור כזה משני הצדדים, והיינו איזה 300-400 איש בתוך בלוק כזה או יותר. בחמש בבוקר, אולי עוד היה חשוך, אני זוכר, הוציאו אותנו החוצה, והיה קר נורא, וזה כבר היה ספטמבר והיה קר נורא. ואנחנו היינו מלובשים
בבגדים מאוד מאוד דלים, אז היינו עושים תנור. מה זה נקרא תנור? אנשים היו נדחפים. מי שהיה בחוץ ניסה להיכנס פנימה, כי בפנים היה חם יותר. אז כל העסק הזה זה היה כמו איזה קן של נמלים שמסתובב כל הזמן. פה אי אפשר לתכנן שום דבר, פה הכל בא של אתה לא גורם משפיע, אתה לא גורם. בן אדם שאין לו שם, יש לו מספר, שהוא רעב כל הזמן, וכל המחשבה שלו מסתובבת סביב לקבל עוד חתיכת לחם, בן אדם הזה לא חושב הרבה. אחרי כמה ימים במסדר פתאום הופיעו שני גרמנים בלבוש אזרחי ושאלו מי יודע לעבוד על מחרטות. מכיוון שאני ידעתי, אמרתי אני יודע, אז גם אבא שלי הרים אצבע, ואז הוציאו אותנו תכף מהשורה, העבירו אותנו, נתנו לנו בגדים של אסירים, בגדים לא כאלה מרופטים, והמיסו אותנו לרכבת, והעבירו אותנו לבראונשווייג. בראונשווייג זה היה מפעל, שם היה מפעל גדול למכונות מסע. שם באנו, היה שם מחנה קטן, אבל לא החזיקו אותנו שם, אלא העבירו אותנו לאיזשהו מפעל שהיה פעם, מפעל טקסטיל טוענים, קוראים לו וכלדה. פה עבדתי, ואנחנו יצרנו פה את הגלגלים של המסעיות. המזל שלנו, שאנחנו גם גרנו וגם עבדנו באותו מקום, ככה שלא סבלנו מקור. אני עבדתי פה כחרט. אבי, זיכרונו לברכה, עבד על יד מכונה, שהיה עיבוד הראשון של הגלגל הזה, וגלגל כזה היה שוקל כ-30 קילו למעלה מזה, כי זה היה גלגל שהיה צריך לספק לשני צמיגים. אבי חלה בגלל העבודה הקשה, ושכף פה איזה זמן בחדר חולים שהיה במפעל. איש שהפסיק להתרחץ, והיו לנו מים קרים אמנם, ואפשר היה להתרחץ. איש שהפסיק להתרחץ, זה היה סימן שהוא מתמוטט, שהוא לא ימשיך להחזיק במת. זה איזושהי נקודה של שבירה. ככה עבדנו עד שביום אחד יפה הלמיסו אותנו על מכוניות והעבירו אותנו לבראונשווייג, למחנה. בראונשווייג היה מחנה נוראי.
אלמה היה קצין אס-אס והיו קפואים. היה שם קפו אחד צועני שהיה רוצח. היו מרביצים על ימין ועל שמאל. היה מחנה מאוד מאוד קשה. יום אחד יפה אמרו לנו שאנחנו צריכים ללכת. הלכנו ברגל מבראונשווייג לוואטנשטאט. וזה איזה 17 קילומטר, ואבא שלי לא יכול היה ללכת. ואני ידעתי שאם אני משאיר אותו, אז הוא ייפול וירגו אותו מיד. ואני סחפתי אותו על הגב המון זמן, עם כל זה שלא היה לי כוח, ואבא שלי גם כן לא שקל יותר מאשר 45 קילו, אני יודע. אבא היה במצב קשה מאוד. ככה סחפו אותנו קרוב לחודש ימים, ובכל אזור גרמניה. בסוף הגענו לרבנסבריג. ברבנסבריג נתנו לנו חבילות מזון, ופה התחילה חגיגה והרבה אנשים מתו. כי אם לקחו חלב, שמן, הוסיפו מים ואכלו את זה, הכאבות שלנו לא יכלו להחזיק מעמד את זה. שם נפטר אבא. ברבנסבריג הזה, שהלכנו שם, היה אולם גדול, היו ערימות של גביעות. זה היה כבר סוף מלחמה כמעט. המיסו אותנו לרכבת, והתחלנו לנסוע, עד שהגענו לבבלין. יכול להבין שבמחנה זה אלה לא היו בני אדם, זה היו כבר אנשים שהפכו לחיות. לא היה פה אוכל, לא חילקו אוכל, לא היה אוכל. אנחנו היינו פה איזה 3-4 ימים, לא הרבה יותר. לא היינו פה יותר זמן, לא היינו חיים. Thank you.
העולמים. יתרו בתוך חיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם. וינוחו בשלום על משכבותיהם, ונאמר אמן. לודז' הפכה למרכז, מכל המקומות היו באים ללודז'. לודז' למעשה הפכה לבירה של פולין. ואני הסתובבתי ככה בלודז' כמה ימים. ראיתי שחוץ מדודה אין אף אחד. לא היה לי לא כסף, לא כלום. שמעתי שישנה מין ריכוז כזה של תנועות נוער. באתי לשם, נתנו לי קצת כסף, עברנו את גבול הצ'כי והגענו לברטיסלבה. מברטיסלבה לווינה, לווינה הלכנו לאונרה, קיבלנו קצת כסף וחתיכת שומן חזיר. ואני זוכר כמו היום הלכנו ברחוב בווינה עם חתיכת שומן חזיר הזאת, ואחרינו הלכה שיירה של איזה 20 איש להסתכל על הפלא הזה שקיים בעולם התרבותי. עם עלייתנו ארצה מאיטליה, הגענו לחיפה ופה חולקנו לשני קיבוצים, דליה ועין השופט. אני נשלחתי לקיבוץ דליה. אחרי איזה חודש הודיעו לנו שאנחנו צריכים למסור אחוזים לפלמח. מכיוון שלילה הייתה חברה, אז שלחו אותי לפלמח. אני לא הייתי מתרגש משום דבר, ואני עשיתי את זה מה שאני צריך לעשות, ולא היה אכפת לי להסתכן. אני ידעתי שזה צריך לעשות, וזה צריך ללחם, וזה אני חייב לטפל באנשים שנפצעים, וזהו. מי שחוזר משואה וראה מה שראינו, לא יכול פתאום להשתפך עם הלב, לשבת עם הנהרג מישהו, אפילו חבר שהכרת אותו, לשבת ולבכות אחריו. זה היה טבעי, זה היה מובן, זה היה. בשואה אדם למד שאין תוכניות לעתיד, והיום עשה תוכנית, מחר הוא לא היה. זה הבדל בין חיים של בן אדם ש... חיים נורמליים עד לאחד כזה כמוני. בנינו משפחות שהן משפחות
ראויות. הבן הגדול שלי היה סגן אלוף. הנכד שלי הוא סגן מפקד פלוגה בצנחנים בסיירת. הנכד הקטן ובסיירת מובחרת של צנחנים. אף אחד מאיתנו לא עזב את הארץ. זה שאנחנו פה זה דבר חשוב. והילדים צריכים לדעת שאין לנו מקום אחר חוץ מפה. כרגע אני חושב שזה דבר החשוב ביותר שאני יכול לעשות. מכיוון שכאלה כמוני לאט לאט הולכים ונגמרים. ובעוד כמה שנים לא יהיה מי שידבר. ומילה כתובה היא יפה מאוד, אבל זה לא מדבר על הלב. ואם אני מדבר ואני מצליח להעביר את זה, במיוחד לנוער, והם מתחילים להבין מה זה להיות אדם חופשי בארץ שלו.